שלום חברים, ביום חמישי שעבר התקיים כאן בחדר הזה השיעור השלישי של מועדון הדרקון. מועדון הדרקון זוהי תוכנית אינטרנטית שמתקיימת אחת לשבוע, שיעור שבועי שאנשים מתרגלים ביחד איתי צ'יקונג בדרך הדרקון. ממש כמו חוג, אבל דרך האינטרנט שאתם מתרגלים מהבית שלכם, בנוחות שלכם ובזמן שמתאים לכם. את הדקות הראשונות בשיעור האחרון הקדשתי ללמד רצף של תרגילים קצר שכל מי שמתרגל אותו, כל מי שתרגל איתנו, דיווח שאחרי שמתרגלים אותו מרגישים הרבה יותר טוב, עם אנרגיה הרבה יותר גבוהה. אני נותן לכם במתנה את האפשרות לראות איתנו ולתרגל איתנו את הדקות האלה כדי שגם אתם תרגישו יותר טוב ונעים. אני מזמין אתכם ממש עכשיו בישיבה או בעמידה להצטרף אלינו לתרגול הזה, כמה תרגילים מאוד מאוד פשוטים שישימו אתכם במקום אחר מהמקום שאתם נמצאים בו עכשיו, עם השפעה מיידית, לא בעוד שנה ולא בעוד חודש. אחרי שתסיימו אתם מוזמנים לכתוב לי איך הרגשתם ולקרוא מתחת את כל הפרטים על מועדון הדרקון. בהצלחה. אני מזמין אתכם איך שאתם בישיבה או בעמידה לעצור מרגע עיניים ולהתבונן בתחושות הגוף. לראות בעיני רוחנו את דמות הגוף שלנו, איך זה מרגיש עכשיו להיות אנחנו, איך אנחנו נראים בעיני רוחנו כרגע. מעולה, אני מזמין אתכם לחייך לעצמכם ולהתחיל לאפשר התרחבות קטנה קטנה שמתחילה מהשפתיים. ואת אותה התרחבות, תחושה של התרחבות, כמו שיצאנו על השפתיים, נעתיק לאזור של העיניים. נחייך עם העיניים, ונניח את הידיים במרכז החזה, ונתרחב גם כאן, עם הידיים שלנו לצדדים. ארוכים ארוכים, כמה שיותר להאריך את הקו, מאוד בעדינות, בלי כוח, בין האצבעות שלנו, ולחייך פשוט עם כל הגוף. לתת לאוויר לצאת ולהיכנס בחופשיות. מעולה. להתמתח למעלה, כמו פיוג גדול, שמוזמנים גם לפייק. הערב מתחיל, השיעור מתחיל, הגוף נמתח באופן הכי טבעי והכי ספונטני. מעולה. מעולה. ונמשיך בעדינות עם תפיחות קלות על הגוף שעוזרות לתנועה של הצ'י. נהנה את הצ'י, אנחנו נתמקד כרגע במרידיאן הלב. נשמין אתכם ממש בעדינות, לטפוח פה במפרק. תפיחות קלות ועדינות, אם קצת נהיה אדום, זה בסדר. זה הערה של האזור הזה. כן. זאת את זה ממש מדיטטיבי. להקשיב לתחושה של היד. ונרד קצת למטה, למפרק כף היד, גב כף היד, נעלה למעלה אל הכתף, בית החזה, שתי ידיים יחד, נחליף יד, מעל הכתף, ונתמקד קצת בנקודה של המרפק, בחלק הפנימי. נרד מטה, נפרק כף היד, כף היד, גב כף היד. מפרק מהחלק העליון,
מרפק מהחלק האחורי. שוב, חלק הפנימי. מרים, כתף למעלה. עורף. קצה הקודקוד. מאוד מאוד בעדינות. להעיר, לפתוח את התאים. עם תחושה של להוציא, משהו יוצא החוצה. קצת על הפנים. לעצום עיניים. עורף. קצה קודקוד. עין שלישית. תחת לאף. תחת לסנטר. שוב, בטח הזה במרכז. אנחנו פותחים עכשיו, מעודדים תנועה של הצ'י במרידיאנים הראשיים. איזון בין יין ליאנג. על הבטן התחתונה. גב תחתון. וכאן אגרופים. עיסוי תוך כדי נקישות בפה. השיניים נוקשות בתוך הפה. ושוב, תנועה של פתיחה והתרחבות. עכשיו, אחרי התנועה הקלה הזו שעשינו, נוסיף עוד פעם פתיחה, נקשיב לתחושה. מאצבע לאצבע, קצה של הקודקוד, חיוך. נכניס הידיים פנימה, נתבונן בתחושות הגוף. נבדוק האם כבר יש איזשהו הבדל ביחס ללפני 5 דקות, שהתחלנו את התנועה מאוד מאוד בעדינות. מי שרוצה מוזמנת לכתוב לי בכמה מילים, יש הבדל, אין הבדל, מרגישים קצת חיות, ואנחנו ממשיכים. עוד תרגיל קטן בישיבה, שמתחבר לאזור של הלב. אנחנו מקשיבים לתחושה במרכז בית החזה, ופותחים בעדינות. מייצרים תנועה של פתיחה, של התרחבות. כן, מעולה. ושוב חזרה פנימה. תנועה הכי טבעית בטבע, הכי ראשונית, תנועה של פתיחה וסגירה. כל תא עושה את זה. אנחנו עושים את זה כאן בישיבה. אנחנו רוצים לב פתוח. בסינית אומרים עושר צ'ין קאי. צ'ין זה לב, קאי זה פתוח. בעצם עושר זה לב, שהלב שלנו פתוח. הלב פתוח, הוא פתוח כדי לקלוט ולהקשיב לרגשות של אנשים אחרים, כדי לראות את הסביבה, לקלוט דברים מבחוץ. הוא פתוח גם מבפנים החוצה. מאפשר לנו לבטא את הצרכים שלנו, לבטא את המחשבות שלנו, לתת לעולם הפנימי שלנו לצאת החוצה. נוסיף את אותה תנועה בדיוק עם צליל. אנחנו משתמשים בצליל כדי לייצר איזשהו רטט,
באזור הזה, שגם מניע את הצ'י ופותח אותו. אנחנו נגיד לב פתוח בסינית, צ'ין קאי. נגיד את זה ארוך וניתן לצליל להדהד בבית החזה שלנו ולהגיע עד קצות האצבעות. אז ביחד איתי. צ'ין קאי. עד קצות האצבעות ומעבר להם. עוד פעם אחת. שין קאי. נתת לצלילים למלא כל בית החזה ולהדהד לכל הגוף. הפעם השלישית, במקום להגיד צ'ין קאי, נגיד בעברית שמחה. שמחה. את כפות הידיים כלפי השמיים, נאסוף מהאדמה, נאסוף מהשמיים, נעבור עם ההקשבה שלנו דרך קצה הקדקוד, דרך העורף, דרך השדרה, דרך האגן, דרך הרגליים, דרך כפות הרגליים אל האדמה. נקשיב לתחושות עכשיו. על הנשימה לצאת ולהיכנס בחופשיות דרך האף. הרצף הקטן של התרגילים שעשינו עד עכשיו, אתם יכולים להשתמש איתו בכל יום, בכל מצב, שאתם מרגישים שהאנרגיה קצת יורדת. ואתם מתחילים להיכנס לבאסה או לבלבול, אתם רוצים קצת לנקות את הראש, להחליף תחושה, להחליף אנרגיה, קצת שפיכות על הגוף, חיוך מהשפתיים שמתרחב לעיניים, ממלא את הפנים, מבית החזה יוצא החוצה וממלא. אם אנחנו מוסיפים צליל, זה עוזר לנו גם להחליף את האוויר ולהרטיט עוד יותר בפנים. ותקשיבו עכשיו, עברו איך 10 דקות מתחילת השיעור, אני מרגיש שונה לגמרי, וגם לפי מה שאתם כותבים לי, גם אתם. רצף קטן שאתם יכולים לקחת אותו לכל מקום, בכל רקע, בכל מצב. נמשיך עם האנרגיה הזו בעמידה. היי, מקווה שנהנתם מהתרגול. אתם מוזמנים לכתוב לי כאן בתגובות איך אתם מרגישים עכשיו, אחרי 10 דקות הרצף הקטן הזה של התרגילים. ואם אתם רוצים לראות את השיעור המלא, ולקבל אחת לחודש, אחת לשבוע, שיעור חדש למייל שלכם, עם עוד הרבה הפתעות, אתם מוזמנים לקרוא את הפרטים כאן למטה, להירשם ולהצטרף אלינו למועדון הדרקון עוד בתקופת הפיילוט, בלי שום התחייבות ובתשלום סמלי לכל שיעור. שיהיה לכם המשך יום נהדר ושנה יוצאת מן הכלל בכל התחומים. להתראות.